שתמשיך להיות בעל מדהים ואבא טוב כמו שאתה. אני מאחלת לך שתגשים את כל החלומות שלך, שתרוץ לאן שאתה רוצה, תרחב לאן שאתה רוצה. אני אעשה הכל בשביל שתגשים את החלומות שלך. הולך להיות לך עשור מאוד חשוב בחיים, זה עשור שאתה עושה בו צעדים חשובים, מתפתח. אני מאוד מאוד אוהבת אותך וגם הילדים שלך, ויש הרבה אנשים שאוהבים אותך כי אתה בן אדם מדהים, ותמשיך לעשות טוב ולהפיץ טוב לכל מקום שאתה הולך, ומאחלת לך שנחיה עד 120 ונמשיך להיות מאושרים ובריאים. זה הכל. אוהבת אותך. שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. בואנה שתשכיל לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע, ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד ועוד בגלגול הזה, שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש, ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך, שיהיה לך טוב.